אוקיי, אז נדבר כמה דקות על המידה הרביעית מתוך 48 מידות, בינת הלב. דיברנו אתמול... הרב, המצלמה, הרב, המצלמה. מה? המצלמה של הרב חשוב... או, הנה, עכשיו. בסדר. דיברנו אתמול על עריכת שפתיים. כמה חשוב לדבר. עכשיו אנחנו מדברים על משהו שלא יעזור לדבר אם אין לך בינת הלב. לב חכם יזכיר פיו, הפסוק אומר. מה זה אומר? אתה לא מדבר עד שהשכלת בקרבך, התבוננת בדברים. ואז שפתיו יוסיף לקח, זה עריכת שפתיים בצורה הנכונה, תלויה בבינת הלב. אדם, אתה לא יודע למה הסדר הוא קודם עריכת שפתיים, ואחרי זה בינת הלב, לכאורה זה היה צריך לתפוך. כנראה צריך להתחיל להוציא דברים. צריך להתחיל לדבר, אבל תוך כדי אתה צריך הרבה בינת הלב. מה זה בדיוק בינת הלב? אנחנו יודעים שהלב היא עיקר הבינה, והשכל, היינו חושבים שזה בראש, במוח. ויש מושג חדש שנקרא בינת הלב. הלב זה תתה לבך לתבונה. הלב זה מקום הרגש, מקום הנפשיות. שם, אם אין שמיעה שם, אז זה נשאר חומר קר, וזה נשאר איזשהו, אתה כאילו מחשב, ואנחנו חייבים כל הזמן לבדוק את עצמנו שאנחנו לא מחשב, שאנחנו לא מתוכנתים, שלא קיבלנו אינפורמציה, אחרי זה אנחנו פולטים נתונים, שיש משהו אנושי, יש משהו בינת הלב, לב שומע, הגות ליבי תפונות, ותן בכל התפילה מלאה, בקשה מהקדוש ברוך הוא, ותן בליבנו בינה, כי בינת מחשב, בינת ראש, זה לא, אי אפשר לבנות כך משכן, וידוע שבצלאל, השם נתן בליבו חוכמה, וזה אצל שלמה, שאדם יתרכז באיך דברים באים, איך הוא לומד מכל הלב, איך הוא הופך את החומר לרוח, ואיך הוא מתבונן באמת, ותופס את החיים שלו, לא רק את הלימוד שלו, ומתבונן, האם הספרה הזאת היא ספרה שמחוברת אליו, איך הוא יכול להסביר את זה, האם הוא עוצר לרגע, שזה יעבור דרך המסנן הטבעי של ליבו, וכשאדם מתרגל, זה בעצם, צריך להתאמן בזה, שכל מה שהוא לומד, עובר דרך ליבו. אני אסכם מה שהרבים כותב, שצריך לחפש בתוכך את האמת, והרגש זה כוח אדיר, צריך להכיר את הרגש שלך, לרתום את הרגש למשימה, ולנסות לגלות דברים, לא להישאר בתחום השכלי, ולבדוק טוב שאתה לא איזשהו מצבור של כמה נתונים מחשב, וזה לא משהו שעושה היגיון לעצמך, וממילא אין בריאות נפשית, ובינת הלב זה יסוד מקדים לעריכת שפתיים, שאדם מבין שהמגמה זה לא להשאיר את זה בלב, ברור צריך להוציא את הדברים, אבל גם כשהוא מוציא את הדברים בפה, לחשוב לפני, לחשוב לפני, ולערוך את זה באמת, אחרי זה לערוך את זה בשפתיו. בינת הלב, זה ניכר על הפנים, שאתה פשוט מסתכל על חברותה, יש אנשים שהם לא ממש מתבוננים, בליבם בעלימם, וזה
מנסים לקלוט כמה, לקלוט אינפורמציות, אבל זה לא עובר את העיבוד, את התהליך האנושי, שנקרא בינת הלב. ובזה אדם נבדל בעידן שוב, וש... וכל דבר זמין כל מידע זמין עוד יותר וזאתם אתם שמעתם אותי? אייל? לא, לא, לא שמעו. מה? לא שמעו. לא שמעו כלום? איזה דקה כבר לא שומעים. בסדר, זה נגמר כבר. עם מי אני מדבר? עם מי דיברתי? עכשיו שומעים? אופק. אופק, כן. מה כן שמעתם? כן. שמענו שבחברותה צריך לא רק לקחת אינפורמציה, אלא גם לקחת ללב. כמה בערך היית? אוקיי, אז בערך הבנו את הדברים, שיהיה בוקר מצוין. תודה רבה. בוקר טוב.